הנה הגיע הכוכב. מה עשיתי? גידי, שיחקת אותה עם הסטרימר הזה. נכון? אנחנו כל היום יושבים עליו. תראה איזה יופי. סרטים, סדרות, מוזיקה, VOD, כל מה שבאינטרנט, בטלוויזיה. מה נתן? למה הפרצוף? עזוב נתן, אל תפתח את זה. אל תגיד לי עזוב, פיני. למה הכנסת את הסטרימר הביתה, גידי? אני לא מספיק טוב בשבילך? מה אתה רוצה? הצטרפתי לחבילה המושלמת של בזק, קיבלתי אותו במחיר פצצה. מחיר פצצה. ומה עם חברות, גידי? נאמנות? הן לא כלולות בחבילה? מה? סליחה נתן, הייתי מרוכז בסטרימר. הבנתי. אני הולך מכאן. פיני, אתה בא איתי? היום זה אני, מחר יחליפו גם אותך. אתה החלפת אותי. עזוב. אני הייתי נתן, ואני יוצא מכאן, בראש מורם. מה, נתן, אין לך כניסה ל-USB? האינטרנט של בזק נותן לכם יותר גם בטלוויזיה. מצטרפים לחבילת אינטרנט עד 100 מגה ומקבלים סטרימר שבמבצע המאפשר לענות מכל תוכני האינטרנט בטלוויזיה. רק ב9.90 בחודש למשך 36 חודשים. להצטרפות חייגו, בזק, הכי טוב בבית.